הגמרא מביאה, כן אורחות כל בוצע בצע, את נפש בעליו ייקח. מה זה בוצע בצע? בוצע זה גנב, גזלן. בוצע בצע, את נפש בעליו ייקח. אמר הקדוש ברוך הוא, גזלת פרוטה מחברך כסבור אתה פרוטה, אני נוטל ממך, את נשמתך אני נוטל. מה אתה משחק? חבר שלך שפך את דמו על הכסף, למה אתה גוזל אותו? רבותיי, אומר הגר"א, זה ניסיון. בן אדם הולך לעבודה, הוא עכשיו עושה חשבון, כמה שעות אני צריך לעבוד בשביל להרוויח סכום כזה וכזה, ויש דבר שנקרא כסף קל. למה אני צריך לעבוד כל כך קשה? רק אני אגנוב פה קצת, פה קצת, שם קצת, שם קצת. אח שלי, לא צריך לעבוד קשה. לא צריך לעבוד קשה, מותר לגנוב, אסור להתאפס. צריך לעשות את זה באלגנטיות שאף אחד לא יבין שאתה גנב. ואז הכל טוב. אבל אתה שכחת שיש מישהו אחד שכן מסתכל. אלוקים משמיים השקיף לראות היש משכיל דורש את אלוהים. הקדוש ברוך הוא מסתכל לראות פה הנה, יש כאן מישהו שרואה אותי? שמתייחס אליי? שלא עושה חס ושלום את עיני השם כעיניים שאינן רואות? יש כזה?